ולשכה על ההזמנה, אני סטודנט באוניברסיטת בן גוריון, אני גר בבאר שבע בשנה וחצי האחרונות. בתור אחד שעבר לבאר שבע, או כמו הרבה סטודנטים שמגיעים מהמרכז ומהצפון, אנחנו עדים הרבה יותר לאלימות או למה שקורה עם המגזר, כמובן עם הרבה כבוד לכל מי שנמצא פה. והתופעה שסטודנטים חווים פשע, אם זה גנבות, הטרדות מיניות, נהיגה בכבישים, הסיטואציה היא די בעייתית מבחינתנו, אנחנו היינו רוצים לקדם פתרון, עלו פה הרבה מאוד סוגים, הרבה מאוד אפשרויות לדרכי פתרון אותנו הסטודנטים זה לא כל כך uh, משנה מה יהיה הפתרון, אם זה uh, ליצור קירוב, אם זה ענישה, כל אחד מהאפשרויות, אם זה יעבוד, אנחנו נשמח לקחת חלק. Uh, אתה, ו אתה, אתה בעצם אומר שהסטודנטים באשר הם חווים אלימות ופשיעה, זה קשה להם, ואתה שם את הזרקור על זה שזה משהו שנוגע לכם ביום-יום. בדיוק. תודה רבה ניב, תודה על הדברים okay. שלך.